אנחנו יוצאים לדרך, היום אנחנו בהשראת מה שדיברנו, ניגע בזוויות ממוקדות יותר על הפקה ובלטאמים, שקוראים דברים לא מתוכננים, איך אנחנו מתמודדים איתם, אז ניגע גם במקצועות הסט שאמורים להיות פה בדרך כלל, וגם בשלבים האלה, בעולם של תסריט, בימוי, צילום, נשמור את זה לפעימות הבאות, גם מתוך הסרט הזה, גם מתוך סרטונים אחרים, בעיקר נתמקד בזווית הזאת, חיגרו חגורות בטיחות, יצאנו לדרך. השאלה שאנחנו שואלים את עצמנו, שאני שואל את עצמי מול כל הפקה וגם אלה שאני בתוכם עכשיו, זה האם באמת זה אפשרי? זה ייתכן, יש לי באמת יכולת בכלל, כל הדיבורים, כל הסרטים שראיתי, אפילו כשאני רואה את הסרט, ראיתי אותו איתכם פה שבוע שעבר, אני אומר, טוב, זה עשיתי אז, אבל אני יכול עכשיו גם לעשות סרט, אני יכול גם לתלם עכשיו, מאיפה? אני עכשיו לא בישיבה, ואין לי את זה, ואין לי זה, מה אני, זה לא שאני עכשיו... זאת אומרת, השאלה הזאת כל הזמן עומדת לנגדנו. ואני חושב ששתי שאלות נוספות יוכלו לתת לנו כלים לענות עליה. השאלה הראשונה היא, כמה סיכוי יש לי להצליח? באחוזים, לזרוק. לך הרבה יותר מנהלו. בסדר, זה אמר את. יכול להיות שפלוני יגיד תשובה אחרת, אבל קודם כל אני אומר, כמה סיכוי יש לי להצליח? אני אומר, 0%, מינוס 20%. בסדר. ואז אני שואל שאלה הבאה, כמה ידע וניסיון יש לי בכללי, בקולנוע, וספציפי על מה שאני הולך לעשות עכשיו. כלומר, אם את התרגיל של צילום גדלי שוטים, של סיפור תמונה בשלוש תמונות, של סיפור של תנועות מצלמה, של כל תרגיל שיש לכם, ככל שאתם עושות אותם, אז חוץ מלתרגל את הקולנוע, אנחנו גם רוכשים ניסיון עם דברים שעובדים, דברים שלא עובדים. ויכול להיות שפעם אחת צילמתי תליית כביסה, ופעם שנייה צילמתי הכנת חביתה, ובסוף אני אגלה, כשאני אבוא לכתוב תרגיל סוף שנה א', שאני הולכת לבנות משהו שהוא סביב מטבח והתמודדות עם המשימות של הבית, או סביב חברה, ש... לא יודע מה, אני מסתכל אחורה, ואני רואה שהרבה מהתרגילים שעשיתי בפועל, במשך הלימודים, היו סביב חברותה, סביב בית מדרש, זה הוויזרים שהיו סביבי, זה העולם שאני בתוכו, זה הסיפור שיש לי זמין ונוח לספר, זה דברים שיושבים לי בלב, זאת אומרת, והשאלות האלה יכוונו אותנו במפגש היום, לאורך הדברים שנדבר עליהם, ככל שאני רוכש יותר ידע וניסיון, גם סביב הפרויקט עצמו שעכשיו אני הולך לעשות, אם זה תרגיל של מה שלא יהיה, ככל שאני יותר לומד את העולם שעליו אני הולך לכתוב את התסריט, ככל שאני מכיר יותר אנשים שאני הולך לעבוד איתם, ככל שאני מכיר אותם מגרוש, ככל שאני משקיע בזה זמן, ככל שאני לוקח ציוד מהבית ספר, אוקיי, אחלה דוגמה, יש פה מחסן ציוד, אין שום סיבה שבעולם שלא תצאו מפה כל שבוע עם איזשהו ציוד אחר שלא התאמנתם איתו עד היום. פשוט תיקחו, סתם, אין תרגיל, אין שיעורי בית. אז אנחנו ממציאים, אבל לא המצאנו. סתם לקחת מצלמה, צים 100, ללכת להתאמן עליה השבוע, לצלם, סתם תמונות סטיל, סתם, להכיר את המצלמה. ככל שאני אתאמן עם תאורה, עם זה, ככל שאני יותר אתאמן ויכיר את הציוד, את האנשים, את התסריט, את המקום, את הדברים, ואת הלימודי קולנוע שאני לומד פה ומתרגל, ככל שיש לי יותר ידע וניסיון, בכל נקודה במערכת, בסוף, יהיה לי יותר ביטחון, והתחושה שלי לסיכוי ההצלחה תלך ותגבר. זה דבר מאוד מאוד משמעותי, שהוא יחרוז את כל מה שאנחנו נדבר סביבו היום, כשרק נמקם את עצמנו על הציר, אז יש לנו את המעגל של הסיפור, שהוא הרעיון, התסריט, הדמויות, כל העולם שאנחנו לא נכנסים אליו היום, יש לנו את העולם של ההפקה, שבו ניכנס, ובקצה בסוף תמיד יש לנו את השיווק, שגם אליו בעזרת השם עוד נגיע בפעימות הבאות, כל מיני פורמטים ומעגלים שנרצה להגיע דרכם. אז אנחנו מתמקדים בעולם של ההפקה היום. יאללה, בוא נצא לדרך. חמשת הכותרות שירקדו למולנו, וככל שיותר הזמן שיתקצר, אנחנו נקווה לגעת בכמה שיותר מהם. בקצה בסוף, בכל הפקה שלא תהיה. גם פאודה, כל מכון ההפקות שלנו, יהיו דברים לא מתוכננים. יהיו תקלות, יהיה ציוד חסר, יהיה שחקן שמסתבך, אנחנו חייבים לכם עכשיו מה הסיפור איתו, יהיה... אין סוף דברים. ככל שנבנה נכון, או כמה שיותר טוב את היסודות, יהיה לנו יותר כלים להתמודד עם הדברים האלה, עם הרגעים האלה. אלעד! שלום וברכה. שלום וברכה. חברות. תקשיבו, זה
אני התלבטתי במה להתחיל מבין הארבעה, אבל אני באמת חושב שבזה נכון להתחיל, למרות שאנחנו בדרך כלל מתמקדים בצדדים המעשיים יותר, כי זה, על זה יושב הכל. האווירה, ותכף נפרט כל אחד מהכותרות האלה, האווירה היא אבי אבות הכלים, גם הטכניים, הפרקטיים. בסוף זה מאוד מאוד פרקטי, ככל שהאווירה היא חיובית, היא מחוברת, היא שמחה, יהיה לנו סרט יותר טוב. וחוץ מזה שזה בפני עצמו אמיתי ונכון. תכנון של הצילומים, שזה כבר נוגע לצדדים מעשיים שנפרט אותם, ככל שאני מתכנן יותר את החלוקה לגדלי שוטים, את התכנון של המקום יהיה לי הרבה יותר קל להתמודד עם השינויים. ככל שאני בונה את הצוות שיעבוד איתי בצורה נכונה, חכמה ונבונה, נרוויח הרבה, וכמובן העולם של הציוד, של הכסף, של השיווק, כל אלה, מאמין של המעגל הזה לא נפסיק להגיע היום, בעזרת השם, יהיה קדימון להמשך. אז יאללה, אווירה, בוא נתחיל מהאווירה. אני צריך שקט. אי אפשר לצלם כשיש חבורה של ילדים בחוץ, צורכים מכות, כל הזמן מרעישים. אז מה אני עושה? איך אני אשתיק אותם? נכון, אפשר לצעוק, אפשר לצרוח, וזה גם קורה לפעמים. ככל שאני יותר מודע לרצון שלי להגיע למערכות יחסים חיוביות עם אנשים, להגיע עם אנרגיה טובה, אז גם אחרי שצעקתי, אני אעצור שנייה להגיד סליחה, או אני אחשוב על ניסוח מפולפל בתוך העצבים, שפחות המילים יהיו רגישות. יותר קל לי כשמישהו אחר עושה את זה, ובאמצע הצילום בבית מדרש למעלה, מישהו צעק מהחלון לאלה שבחוץ, שקט וצלמים פה! למה שהם יבשל? יש להם הפסקה שם, כל היום לומדים, יש להם זמן לשחק, מה? קצת יחוצה, גם מאותו חלון, אמרתי, תנו חברים, אנחנו מצלמים פה עכשיו, אם יש אפשרות שתנמיכו קצת או שתלכו טיפה צידה, זה יעזור לנו מאוד. אוקיי, אז עוד שתי מילים, הן משמעותיות מאוד, אני אומר, אפילו ברמה הטכנית של ההפקה, כי בסוף, אם אתה צועק על בן אדם, אני אומר, לא רוצה, אני פה יש לדבר, מה אתה זה? אתה צריך אותו איתך, אתה רוצה, תייחס אליו כבן אדם, אני אומר, אפילו אם מסתכלים על זה אינטרסנטי. אבל בכל מקרה אנחנו יודעים שזאת האמת, יש פה אנשים, זה לא יצורים שמחויבים לנו. ובכל זווית אחרת, אחת הדוגמאות החמודות בשבילי זה שתוך כדי שהיינו בצילומים בחדר מורים, אז ביקשתי שיכתבו בחוץ, אנשים עוברים במסדרון, גם עוד פעם רק. אמרתי שאתה יכול לכתוב מודעה, זה משהו שיהיו בשקט. אז הוא כתב, אנא ישתדל לשמור על השקט, תודה לעד, אלעד. אז לא אני כתבתי, אבל בעיה שאנשים קולטים את האווירה שאתה משדר, זה מקרין. אבל אם מישהו מבקש ממני עזרה, יהיה לי הרבה יותר קל להיות בשקט, מאשר אם מישהו מצווה עליי משהו שאני לא יודע מי הוא ומה הוא ומה הוא רוצה ממני. אז זה גם איך אני מתקשר את עצמי החוצה, והתחלתי דווקא מבחוץ, כדי שנוכל להיכנס קצת מאחורי הקלעים של הסרט שלנו, ולראות איזה רגע בהקרבן. סצנה 19, שוט 8, טייק 6. אילן, אני לא צריך לקום בכלל. אני חוזר ללמוד, זה הדיבור שלך. שחקנים מוכנים? שחקנים סט? כן. 3, 2, 1. תוקע אותנו פה בלי במים. זה הרעיון שלך בכלל. שקט בחוץ! נרי, הלך שב שם בקיוסק, תדבר איתם בנחמדות בווליום מילימטר שידברו איתך בטוב עליהם. שנייה. 3, 2, 1. אקשן. אני חוזר ללמוד. מה עובר עליך? פיקאפ, חזרה, נשימה עמוקה. שלוש, שתיים, נשימה. שאתה את זה כמו אימא שלי. שמואל, תנשום. שאתה את זה כמו אימא שלי. פה, אגב, שמת לב, בדרך כלל כשאנחנו מתחילים לצלם, אנחנו שואלים, המצלמה רצה, הסאונד רץ, ורואים אקשן. פה הם אמרו, רגע, אני לא יודע, אתה אומר מצלמה, סאונד, אנחנו מה, אנחנו אוויר? אנחנו גם פה. לא יודע, כן, שחקנים מוכנים. זה טאץ', זה טאץ', טאץ' עם הזה. עכשיו ראיתי בעוד, יש סרט קצר שעשה עמרי דקל קדוש, קודם כל זה מעניין שהעולם, הרבה דברים שאנחנו חושבים שאנחנו ממציאים, יש עוד אנשים סביבנו שעושים אותו. זאת אומרת, הוא הלך צילם סצנה עם אבא שלו ועם אח שלו, שהיא מורכבת מתיהודי ועלילתי, על סיפור שהיה לו בילדות, שהם הלכו לים, הכלב של האמת, ואבא אמר שזה סתם, והילד תמיד זכר שאבא שלו השאיר וודקה, הביא וודקה, ואז הכלב שאתה את הוודקה ובגלל זה מת. עשה סצנה, הוא צילם את זה המון ימים, צריך 3 ימים צילם, וגם צילם עם מצלמת יהודית בין לבין. ובסוף בסרט הוא שילב מכל הזה, שאבא שלו מדבר, וגם שם, אבא שלו אומר לו,
את רגע שאמרתי, היי, יש לי חבר. אז אבא שלו אומר לו, אני לא יודע, אתה אומר, כולם מוכנים וזה, ולי אתה לא אומר אם אני מוכן. אני גם אשחק פה. אז זה בהקשר הזה, אבל לא בשביל זה, הבאנו את זה בשביל דוגמה ללחץ שנמצא על הצד, אתה צריך שקט. אז איך אנחנו מתמודדים עם זה? הלאה, לחץ. אז טוב, לחץ, דיברנו, וזה פוגש אותנו במלא דברים, כי אנחנו יודעים שהכל פה לחוץ עם כסף ועם זמן ועם ציוד, ועם אנשים שהגיעו, אז גם זה, אמרתי להם לפני אקשן, לשחקנים, 3, 2, 1, נשימה עמוקה, אקשן. עכשיו שוב, זה לא חייב להיכנס במילים, זה לא חייב להיות שם, אבל זה, זה, זה קורה, זה יוצא בסוף גם במילים, כשהרוח מכוונת לשם, וכשאנשים נושמים עמוק, כשאנשים נוכחים, אז הכל נראה הרבה יותר ענייני, הכל הרבה יותר יכול לבוא לידי פתרון, אנשים רוצים להיות פה, אנשים לא מחכים שיגמר, אנשים יכולים להביא את עצמם, להנביע רעיונות, לפתור כל מיני דברים שעולים, לממש יותר טוב את התסריט שהבאתם. בואו נראה דוגמה לזה, זה רק בפעימה הזאת אנחנו ניכנס קצת עם סרטונים אחרי הקרעים, אחר כך נרוץ את זה. בזריזות, בזריזות, לשבת בבקשה, ללמוד תורה. מתי היקר, בזריזות, מתי אנחנו באמצע צילום? אפשר יותר מהר, אפשר ריצה יותר קצת? היה לנו זמן כזה בערך, ולעשות סרט כזה. וכל השחקנים כזה. וכל הערכה של זמן זה משהו שתמון בהרבה משאבים וכסף. אין חוק, הרגע יש לנו עוד חצי שעה שנייה. ואתה מבין שהכל פה זה באמת כאילו הכל משחק, אבל ברמה גבוהה, שאם פתאום באמצע הצילומים נהיה שקיעה ועדיין אני צריך שמש, אז נשים פה איזה מנורה ככה ענקית ו... מה שנקרא נעשה שמש. מכל הזוויות ומכל העניינים ושלא יראו פה ושלא יראו שם ויש לך צל פה ויש לך פה מראה. קל, לא מסע. חזרה אחורה בבקשה, האוזניות מתנדדות, המצלמה לא מכוונת והתאורה יש לנו בבית. בזריזות, בזריזות, בזריזות. סצלה אחת לוקחת לך כאילו 8 בבוקר עד 1 בצהריים. חצי יום, סצנה אחת. ולפעמים כשהלחץ קצת גבר או... אז אתה רואה שאלה ניסה לשמור על... על קור רוח ועל... מה שנקרא נחת, ולא לא לכעוס או לא להילחץ. ולפעמים זה נורמלי, כל אלה בן אדם כאילו נבנה איזשהו לחץ מטורף, והקטעים שהוא היה עוד צועק על מישהו זה, ואז הוא היה מיד כאילו קולט את עצמו, וזה, הוא היה כאילו צועק, אבל מה זה? סליחה, סליחה, אני צריך בבקשה שתסיק. זה היה משהו מעניין כזה לחיים, שגם אם כאילו סטיתי עם הגבולות שרציתי להציב לעצמי, אז מיד במקום, לעשות צעד אחורה, תקן ולהמשיך הלאה. ויצא כזה סוג של מילה שחזרה על עצמה מלא ומלא פעמים על ידי הבמאי שלנו. אלעד. כלומר, בזריזות, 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 הוא אוהב לעשות דברים בזריזות, אבל מדויק. בוא תכניס את התיק עכשיו, חבורה של אימפרו, של אימפרוויזציה. היה לנו חבורה של אימפרוויזציה, של אילתור. אמרנו ביחד, זה היינו פאוס פלייבק או פאוס אילתור כאלה. זה מאוד משמעותי, נדבר על זה גם בהמשך. עוד שאלות היה שם? כן, רציתי לשאול, אם אתה יכול מזדמנות להסביר עכשיו, אני רואה בתמונה האחרונה, את השחקנים, את הצלם, סאונדמן, ואחרי זה עוד מלא מלא. להסביר מי זה כל האנשים האלה. בטח, אנחנו על זה. זה הפעימה של הצוות, כן. אני אומרת, זה מי תפס את המצלמה והחליט את זה? אוקיי, בטח. לא, זה נכון מאוד. שמח שיש פה אנשים חדי עין. חשוב מאוד, כשאתם עושים הפקות, עושות הפקות, גם אם זה תרגילים, ככל שמתאפשר, אם מתאפשר, לשריין מישהו, ואפילו עדיף שניים,
שיש להם מצלמה, שהם מצלמים כל מה שקורה. בטח, זה חומרים אדירים, זה דברים מצחיקים, דברים מעצבנים, זה דברים שאחר כך... אני בכלל לא האמנתי להם, כשהם ביום החמישי... לא, אני שמעתי שהם עושים שיר, ביום החמישי, כשגמרנו, אז הם עשו שיר על הבזרזות בזרזות. אני חשבתי שהם סתם מגזימים, אמרתי כאילו, אני אמרתי את זה אולי פעם אחת, אבל כשאחר כך עברנו, כשתוך כדי עריכה אני שומע את כל ההזנבות של הזה לפני ואחרי האקשן, אמרתי, וואו, באמת אמרתי את זה הרבה. זאת אומרת, זה דברים שהם נורא יקרים, ואז גם כשאתם יושבות לערוך אחר כך את הסרט, כל מה שאתם מורידות מהצדדים, אל תזרקו לפח, אחר כך תחפשו את זה. תעשו טיימליין נפרד של מאחורי הקלעים, תעבירו לשם, ולפי נושאים. אז זה בזריזות, כל מה שאת בזריזות, העברתי את זה לשם. תוך כדי עריכה, זה מזיז לשם. אז רק יש לך חומרים מאוד חמודים, שהם גם יכולים להיות פרסום, והם יכולים להיות במקום שכבר מזמין את הסרט, אז לשלוח לו את זה כדי שיביא את האנשים. דבר מאוד חזק, פרגון. שוב, אני עדיין במשבצת של האווירה, אני משקיע בזה זמן, כי אני גם חוויתי, שמעתי עוד, כשהייתי פה ביום פתוח, בתור בודק, הייתי פה פעמיים ביום פתוח עד שנרשמתי. התלבטתי, נכון, לא נכון. ואז מצד התורה, ואז כשהגעתי, כאילו ביטול תורה וזה, ואז כשהגעתי בנסיעה חזור, מסעתי טרמפ עם מישהו, שלמד פה כאילו שנה, שנתיים קודם, בוגר, ואז הם דיברו ביניהם על איזו הפקה שמי שהיא עשתה, שהם היו שם והיא לא זכתה באיזה תחרות. והיא אומרת, שמע, זה היה פשוט נורא, היא הייתה כל כך לחוצה, והיא הוציאה המון כסף שלה, והכל היה בלגן, וכל הזה, והיינו שם על הסט, וכולם היו עצבניים, והכל היה זה. אז שמעתי את זה פעם ראשונה, שמעתי כאילו שיחה צדדית בטרם, ואחר כך לאה אונגר הייתה שנה מעלינו, והיא עשתה סרט על מישהו שלא מתקבל לישיבה. אז הייתי שם קצת, ממש קצת, הסאונדמן אספתי משם אלינו, והיא הקפידה לעשות בתחילת יום ובסוף יום, לעשות מעגל. מעגל, יש פה אנשים, אנחנו פוגשים פה אנשים, נכון, כולם רטועים, כולם רוצים לעשות... שנייה, ואני אומר, לא משנה אפילו מה המעגל. תגידו, כל אחד יגיד את השם שלו, כל אחד יגיד מה, אבל... עזבו, רק לעמוד ביחד שנייה. זה חיוני, מאוד. את המעגל הראשון, אני לא הספקתי לעשות, הייתי בלחץ, את זה רציתי לעשות, לא, עד שזה לא עשינו, בארוחת צהריים, אז אמרתי, אוקיי, אז כל אחד יגיד משהו, אבל בסוף השבוע גם, בסוף השבוע, עשינו מעגל, שאלנו על זה שכבר אנשים ממהרים, רוצה לראות רגע, שנייה, בואו נשב שנייה, עברנו פה משהו, כל אחד אמר מילה, משהו שהיה לו, וזה חזק, וזה משמעותי. אז אני אומר, שוב, גם אם לא בפורמט הזה של מעגל, אבל להחזיק בתודעה, את זה שיש פה אנשים שאתם עובדים איתם, שכל הזמן הם ישמעו מכם ביקורת. כל הזמן. באיזה תפקיד שלא תהיו. כי אתם רוצים שהתמונה תראה טוב. אז צריך להזיז את הסאונד, וצריך לעשות יותר את הפוקוס, ותעשה את זה עוד פעם, הדיבור לא היה טוב, והזה לא היה במקום, והרוח היא... כל הזמן יש לנו מה לשפר, וזה מעולה, זה נכון. אבל חייבים לפרגן. וככל שאני כאילו שמתי לו את זה תוך כדי, שאומר, רגע, אבל יש לנו שעשינו טוב? אז כן, כן, בטח, כל עוד לא דיברתי, זה אומר שזה מושלם. אבל זה לא עובד ככה, גם בחיים. זאת אומרת, להנחיח את מה שכן טוב, זה משמעותי מאוד. ואם שחקן עשה משהו שאנחנו מרוצים ממנו, אז לדייק לו מה, התנועה הייתה מעולה, הדיבור הזה היה מקסים, הטון הזה היה מושלם. וגם אם אני רוצה שהוא יעשה עוד פעם, כי היה משהו חסר. תשמע, זה היה טוב, בוא ניקח את זה עוד פעם, שיהיה לי גיבוי. הוא לא חייב לדעת, אם זה לא ביקורת קיצונית, אפשר בוא ניקח את זה שוב, זה היה סבבה, בוא ניקח את זה שוב, ואולי פעם תביא את זה בזווית יותר... כאילו, הצורת הגשה שלנו לדברים שאנחנו רוצים לשנות ולעשות, היא שמיים וארץ, לעומת מה שנקבל. כי אם השחקן כל הזמן מרגיש מבוקר, אז גם זה מה שנקבל. אלא אם כן, אנחנו רוצים אותו בעמדה כזאת מאוימת בתור המשחק, אז אנחנו עושים עליו מניפולציה. זה גם תכסיס. טוב, בואו נראה שנייה אחת, גם זה דבר שאין לו זמן בכלל. זה היה שבוע תילוי מרוכז, בשבוע של בן הזמן של סוכות, שאחרי סוכות. ואחרי זה היה עוד יום השלמה של רפן, עוד יום השלמה של המצלמה התיעודית, צילמנו את החנות חליפות בירושלים. אני מראש תכננתי, חשבתי שזה יספיק, ייקח לי 4 ימים. אז חבר אמר לי, תראה, אם אתה חושב שזה ייקח 4 ימים, תגדיר את זה מראש 5 ימים. והעצה שלו הייתה חיונית. אני מקווה שגם נגיע להסבר על למה, שהזמן אצלי. אז זה גם, תראו שנייה, זה חביב לראות את זה, אבל זה כאילו בין הצילומים, ישבו ונגנו ושרו וזה. אז יש מצבים שזה בלתי אפשרי עכשיו, צריך לחזור על הטק, צריך לסדר את הזה, ובוא לפה וזה. אבל להחזיק בראש את המודעות הזאת, שצריך גם את הזמן הזה, שזה טוב, אנחנו באנו פה לשחק, לא באנו לסבול. אנחנו באנו לחיות, תביא להם גיטרה, תביא גיטרה, מישהו יש לו גיטרה להביא, תביאו גיטרה.
סתם, זה דרך כלל. איי, איי, דגני ארצוכם, ממך דבי לחמה. אפשר רגע שקט? אחורה, אחורה, רגע. רגע. יש יצירות גאוניות שחוללו מהפכות סגנוניות ששתו אותן בלתי משכחת ונצחיות להן מובטחת לא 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 עכשיו זה נורא חיוני שאתה לב הסאונדמן פה מככב סאונדמן זה תפקיד שאין לו פה בכלל אין לו כלום התפקיד הכי טוב זה לשבת בשקט ולשמוע וזה יכול להיות ממש מהמם אבל זה בסוף בן אדם לא כל הזמן זה אפשרי היה גם הרבה צעקות ובלגן ולחץ וזה אבל להיות עם איזשהו מקום בתודעה לתת מקום לפרגון לאווירה לזרימה נסכם את הפרק הזה במשפט שאומר שאנחנו יוצאים להפקה, אנחנו מחפשים שותפים שאנחנו רוצים להיות איתם כשהספינה טובה. זה המדד לאנשי צוות שאנחנו רוצים לאסוף איתנו להפקה. אנשים שכשהכל הולך לאיבוד והכל הולך לקרוס ובאמצע התביעה של ספינה, זה האנשים שהיינו, זה האנשים ששווה להיות איתם במצב כזה. כי זה הפקה. הפקה זה עולם שבו הכל הולך להסתחרר. כל מה שתכננו הולך לקרוס, הכל הולך להיות בלגן. אז אנחנו רוצים לבנות אווירה כזאת שתעזור לנו. זה משפט שני שצמצטתי לי במילה כדי לזכור אותו, שאומר, אנחנו רוצים להפוך את העבודה למשחק, ולא להפוך את המשחק לעבודה. בסוף, באנו לפה כדי לשחק. כמו שילדים משחקים עם בובות, ואנחנו רואים אתם מתחילים לריב, וזה, מה אתם, זה משחק, תהנו. אותו דבר, רק פשוט עם קצת יותר אפורה וזה, אבל זה ממש זה. באנו פה לשחק, אתה תהיה אבא, אתה תהיה ילד, אתה תגיד לו, אתה תעשה את זה. באנו פה לשחק. לשמור, לחפש, ליקר, לבנות, להשקיע בבנייה של האווירה הזאת, זה מהותי. קודם כל כי אנחנו רוצים את זה וזה טוב וזה נכון, וגם בצד הפרקטי של הבנייה של הסרט, בפועל שיצאו לנו תוצרים טובים. שאלות עד כאן? תכנון צילומים. אוקיי, אני יודע, גדלי שוטים, אני רוצה לפרק את הסרט שלי לשוטים. אז איך אנחנו עושים את זה? אז אתם לומדים, תלמדו את זה עוד בבימוי, אני פה משחק מלמעלה על כל הכותרות. אנחנו מנסים, ככל שיש לנו רגעים עם רגש יותר קרוב, עם איזשהו רגע דרמטי, עם איזשהו אביזר משמעותי שאנחנו רוצים להדגיש, אנחנו יותר קרובים, יותר קלוז-אפ, יותר מדיום קלוז-אפ, יותר כאלה. ככל שאנחנו רוצים לראות איפה אנחנו נמצאים, בהתחלת סצנה, בסוף סצנה, או לראות את כל ההתרחשות, אנחנו נמצאים יותר מרחוק, מקבלים את האווירה. איך אני עושה את זה בפועל? אז אורי גודל שיהיה פה היום, תראה לנו, והנה אני עכשיו הולך בדרכו ומראה לכם, תסריט, זה התסריט של הסרט, אז פשוט הדפסתי לי עותק אחד, ועל הכריכה שלו, פשוט עם כמה טושים, כתבתי לונג שוט בצבע אחד, קלוזאפ בכחול, השכל של זה, זה העניין. קראתי את הגדלי שוטים בטושים בצבעים מסוימים, קלוזאפ כחול, מדיום שוט ירוק, POV צהוב. ואז אני פותח את התסריט ואני פשוט מתחיל לצבוע, לקשקש על התסריט, פה בקו אני רוצה לונג שוט אחד של הכל. הרבה יותר קל לי כשאני קורא את התסריט, לנסות לנתח בתוכו קודם כל, איפה הרגע המשמעותי? אז יש פה רגע שבמסך מחשב מוצג בהילוך איתי אחורי ובהרצה קטע ממד זיום מסך בישיבה, נאום גדול, מסיימי שס מחייכים, אז שמתי על זה כחול, אני רוצה את זה בקלוזאפ על המחשב. זה התסריט. פה כתוב, הסצנות. זה מה שיש פה.
כדי להגיע לתסריט צילומים, כדי לבוא לצלם, אני מתחיל קודם כל לשבת עם עצמי עם טושים, ולקשקש, לסמן בטושים, מה, איזה גדלי שוטים אני רוצה, מה הרגעים החשובים שצריך מקרוב, יש לי פה גם שתי קווים, כי אני רוצה גם לונג שוט וגם מדיום שוט, אז מפה עד פה. זה שלב ראשון, שעוזר לי קודם כל לקבל איזשהו מושג לכמה שוטים אני רוצה, איזה גדלים, למה, איפה. זה צעד אחד. אחר כך, אני מגיע ומסרטט את המקום, floor plan, תוכנית, רצפה, באנגלית, אני מסרטט את החדר שבו אני הולך לצלם, פשוט בוורד או בדף, קו, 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 מסרטט את החלל, תכף אני אראה לכם את הדוגמאות במחשב, מהקבוצים עצמם, פשוט במקום לצאת לי להיכנס כל פעם מהמצגת, נדבר על זה שנייה בעל פה, ואז נראה את כל הקבוצים. נשימה עמוקה, אמרתי רק floor plan, תנו לי רגע. אז זה הפלור פלן, אני קודם כל מסרטט את המקום. מה שאני מכניס בפנים ולמה אני עושה את זה, אני קודם כל מסרטט את החלל, את המקום, שיהיה פחות או יותר פרופורציה של מיקומים, מה קורה איפה. אני מסרטט את התנועה של הדמויות בחלל הזה. כן, התנועה שלהם? כן. ואת המיקום של המצלמות במשולשים, שבצלים משולשים כאלה שמייסדים את המצלמות. זאת אומרת, מאיפה אני רוצה את הקלוז-אפ, מאיפה אני רוצה את הזה? בגדול. יכול להיות שזה ישתנה בפועל, ולמה זה כל כך חיוני כל הסרטוטים האלה? בשביל ה-180 מעלות, מה זה 180 מעלות? ילמדו את זה בבימוי, אני לא אקח לו את הכבוד לזה, את כל הבמה, כי חבל לי על הזמן עכשיו, אבל אני אסביר לכם את העיקרון הרגע לך, כדי לא ליצור קפיצה בעין לצופה, ג'אמפ קאט, אז אנחנו לוקחים קו מבט של הדמות, כלומר אם אני כרגע הדמות, אז אני מסתכל לשם, אוקיי? אז כל הגדרי שוטים שאני ארצה לצלם עכשיו, אני אצטרך לבחור אם הם יהיו ב-180 מעלות הזה, זאת אומרת, מפה קלוז-אפ, מפה מדיום שוט, מפה לונג שוט, או מה-180 מעלות בצד הזה, אני אשים פה מדיום שוט, פה קלוז-אפ, מפה לפה, מפה לפה. זאת אומרת, ברגע שיש לי, ואם זה שתי דמויות, אז ביניהם כאילו יש לי קו של 180 מעלות, ואני צריך לבחור אם למקם את המצלמות פה, או למקם את המצלמות פה. אם אני רוצה לעשות קפיצה בעין לצופה בקליפ של תזוזה מהירה, או להראות פה משהו לא נורמלי, או להוציא אותו מהתחושה, זה לא זורם. תרגישה שמשהו פה לא... כמו אם אני משאיר את המצלמה באותו מקום, ומאותו מקום מצלם את הלונג שוט, ומאותו מקום מצלם את הקלוזה. גם זה יעשה לי קפיצה בעין, כשאני אראה את זה. אני חייב לזוז טיפה בין קלוזה ללונג שוט. עכשיו, יש קליפים שאני רוצה לעשות את זה, בקליפ שעשינו לאחד שעושה קפיצות וג'אנג טריקינג וכל מיני פעלולים כאלה ספורטיים, אז זה מגניב, בכוונה, אתה עושה מפה, ואז הופכים מפה, ואז זה רץ מהר, זה קופץ בעין, זה מגניב. אבל פה בסרט הילדים אני רוצה שתיכנסו פנימה. אני לא רוצה שתיווצר הזרה, שתצאו החוצה. לכן, אני מסרטט את זה, ואז כשאני מסרטט את החדר, ומסרטט איפה הדמויות, אני יכול לתכנן יותר בקלות, איפה למקם את המצלמות, בלי שאחר כך, כשאני מגיע למקום עצמו, אני צריך להתחיל לחשב איפה למקם את המצלמות. אז אתם עוד תשבו איתכם על זה הרבה, זה משהו שאין דרך לפספס אותו, אבל אני רוצה פה להדגים לכם את זה פשוט על הסרט הזה שראיתם, על איך עשינו את זה שם. אז זה העולם של הפלור פלן. סטורי בורד זה שלב יותר מתקדם. אני עכשיו אף איתכם גבוה, יש מלא סרטונים אחרים שעשינו שלא הגענו בהם לכל ההכנות האלה. אבל ככל שתשקיעו בזה, בתרגיל קטן אפילו, יהיה לכם את המיומנות הזאת. סטורי בורד זה אומר שאני מצייר או מצלם, כאילו בקומיקס, את ההתחלה של השוטים, את ההתחלה של הצילומים שאני רוצה שיהיו. איך יראה הקלוזר? איך יראה המדיום שוט? בגדול, בסרטוט כזה לא מקצועי, או בצילום, זה מה שעשינו פה, פשוט צילום סטילס של ההתחלה של השוטים. ואז אחר כך, כשמגיעים לשטח, הכל הרבה יותר פשוט. לא צריך גם לחפש איפה עשית המצלמה בתוך כל הבלגן. כל דבר שאנחנו נעשה מראש, יהיה לנו הרבה יותר קל איתו, וגם עם השינויים יהיה לנו הרבה יותר קל, כי נדע למה אנחנו מתייחסים. ודבר אחרון בהקשר הזה של תכנון צילומים, כשאנחנו באים לעשות ברייקדאם, כשאנחנו רוצים לדבר עם הצלם, לדבר עם התאורן, לדבר עם העוזר צלם, עוזר במאי, אנחנו אוספים את כל התכנון הזה איתם ביחד, וגם את התכנון של השוטים בונים עם הצלם, עם העוזר במאי, ומחשבים כמה זמן בערך ייקח לנו לעשות את הצילום, כמה זמן ייקח לנו לסדר את התאורה, כמה זמן ייקח לנו כל הטייקים שוב ושוב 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 ושוב, עד שזה יצא טוב, בערך, בהערכה גסה, כמובן שתוך כדי תנועה זה משתדרג, ואת הזמנים של ההפסקות. אני רוצה שנייה מהמצגת, בואו נראה את התיקיות
שהבאתי איתי מההפקה שלנו. אז בואו נלך שנייה לסצנה של הניסוי כלים, ותכף נספר גם עליה. אז בואו נתחיל מהלוקיישן. קודם כל הבאתי תמונות, לפני שבחרתי את החלל הזה, אז לקחתי תמונות מהמקום, וכמה כיוונים שלו, מאירוע שהיה שם, ומווידאו קטן, הראיתי, שלחתי לצלם, אז זה, תראו את המקום, מה אתם אומרים עליו, על החלל, על המקום, אוקיי, מגניב, מעולה. יש לי בגדול את העולם. בואו נעשה פלור פלן לסצנות. אז אני מסרטט במחשב את החלל, אתם כבר מכירו את המקום הזה, ואני, יהודה יושב פה, חיים ודוד מגיעים מאחורה, אז זה סצנה 30, שוט 1 ו-2, לונג שוט ומדיום קלוזר. אז יש לי מפה, אני רוצה את הלונג שוט, לראות מפה את הכל קורה, הוא יושב ולומד, הם פותחים את החלון, הוא קם אליהם, הולך מדבר איתם, הם חוזרים אליו, יושבים, מדברים מולו, כל הסצנה אני רוצה מההתחלה עד הסוף, קורה ברצף. ומפה אני רוצה מצלמה עליהם. בפועל אחר כך שינינו את זה, ויש פה עוד הרבה שינויים שתראו תכף, בעזרת השם. 31-1, אוקיי, אז הוא יושב פה, והם מסתכלים עליו, יש פה עוד ג'וטים שרציתי לקחת, של מדיום קלוזאפ עליו. כן, כן, נכון, נכון, נכון. נכון, נכון, עבודת פרך וחסר סיכוי. תאורה, אני לא הכנסתי פה, זה התאורן כבר, זה העולם שלו. ככל שתכינו ברמה כזאת, תגיעו לתוצאות יותר טובות. כשעושים סרט בקולנוע, עושים את זה. אני מסתכלים כאילו אם זה השאלה. לא בכל תרגיל שעשיתי פה עשיתי את זה, אבל אני חושב שכן טוב לתרגל את זה, גם בתרגילים קטנים. אבל לא מלמדים אותנו איך לתרגל? ילמדו בטח שמלמדים. קודם כל, הנה פה למדת. לא, איך אתה עשית? במחשב, וורד, פתחתי וורד, עשיתי הוספה, צורות, קו, צ'ק, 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 צ'ק. הכי פשוט, יש תוכנות, יש תוכנות ויש אפליקציות גם, לסטורי בורד ולכאלה שהם זמן מסוים בחינם, ואחר כך בתשלום. בלימודים פה אז חיפשתי ועשיתי לתרגיל השומר, תוך שנה, אז עשיתי עם אחד האפליקציות האלה, אבל אחרי החלטתי שהיא בתשלום, הסתבכתי, וזה פשוט, ככה. תוך שנה, תבואו אתכם. כל זה עשית עם מטורות? כן, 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 עיגול, משולש. כן, כן, קווים. הנה, הופה, רבותיי, ברוכים הבאים לקורס בוורד. לא, זה חשוב, באמת זה חשוב. לא, מי שחסר לו מיומנויות של וורד ושל אקסל וזה, זה חשוב. אוקיי, כזה ועוד אחד כזה. וכולי וכולי. אז זה הפלור פלן, הלאה. ואני שומר את זה בתור PDF, ושולח את זה לכל מי שהולך לעבוד איתנו עכשיו. אנחנו מתקדמים לסטורי בורד. השחקנים הגיעו פה ליום שצילמנו, רק אני והם, תמונות סטילס. לא וידאו, באו ככה איך שהם, וצילמתי מהזווית של המצלמה התיעודית, מה שחיים מצלם, סצנה 30 עד 36, את כל האירוע מהמצלמה, ככה זה מתחיל. המצלמה שלו. כן, כן. מדיום שוט, סצנה 31, טייק 1, הוא יושב לומד, הם מגיעים מאחורה ופותחים. קלוז-אפ של פתיחת חלון, בסוף לא השתמשנו בזה, זה תמונת סטילס, זה לא הווידאו. אוקיי, וכן, אבל זה הדרך. עכשיו שימו לב פה לרגע הזה, נדבר עליו בהמשך, זאת השם, מקווה שנספיק היום. הרגע הזה של הטי, אני רציתי קלוז-אפ בגובה העיניים. גם הזוויות פה כל הזמן הם משחקות, זוויות אנחנו יודעים, נכון? מלמעלה, מלמטה, גובה העיניים. אני יכול לצלם עכשיו כמו שאני מולכם בגובה העיניים, זה נותן הזדהות. אני יכול לצלם מלמעלה, אבל זה מקטין. אני יכול לצלם מלמטה, וזה נותן עוצמה. לא, אז צריך לתרגל את זה. צריך לתרגל את זה. לתרגל את זה. פשוט לתרגל. בגלל זה אני אומר, התרגילים הכי פשוטים והכי קטנים שתעשו, ככל שתשקיעו בהם, אחר כך שתבואו לעבוד, לעשות סרט גדול, הכל יתקבץ לשירותכם. זה ממש משמעותי. אוקיי, שימו לב לרגע הזה, אחר כך נדבר עליו. וכן על זה הדרך, קלטנו את הרעיון, נכון? אחר כך אספתי את זה ואת זה ביחד, ועשיתי אותם בקובץ אחד שנראה לי לא הבאתי אותו פה. את כל זה אספנו לברייקדאון. מה זה ברייקדאון? בואו נראה את זה מקרוב. יש כאן את התיאור של הסצנה, תיאור השוט. כל הסצנה באולם, בית המדרש, מה שצריך להיות. זה, אני הולך לפי מה לפי הקווים שמתחתי פה. כל הסצנה. או יהודה מתאמץ בלימוד, יהודה מזמזם והער איננו. איך אני אסביר את ה... כן, כאילו התוכנית בפועל, לשטח. מה שאנחנו יורדים איתו לשטח, אז פה התיאור, מה רואים? שם השוט, כן, אני אגב ממש פחדתי, פחד מוות איך לעשות את זה, אז בשביל זה יש עוזר במאי, זה התפקיד שעוזר במאי. אז אני איתו בטלפון, והוא על האקסל, אנחנו מדברים, אני פחדתי נורא לעשות את החלק הזה פה, של החלוקה לזמנים. אמרתי, אני לא יודע, איך אני יודע להעריך כמה זמן זה ייקח? ואם אני אעשה יותר מדי חישוב של זמן, וזה יהיה פחות, וזה יהיה יותר, ויהיה בלגן,
לא יודע, אז הוא לא פחד. בפועל היה בלגן, זה היה שונה. לפחות היה משהו שאפשר להתייחס אליו. ברגע שזה כתוב, אז אפשר... כן, אז כתבנו פה בצד ימין כמה זמן נראה לנו שכל דבר ייקח. פה את הזמנים. וכל מה שקורה פה, מה זה הדבר הזה? זה סצנה של ניסוי כלים. כלומר, הסרט צולם בשבוע שבין הזמן של סוכות. אבל מישהו אמר לי, כשיצאנו לאסוף כסף להתרמה, אמרתי, למה שאני אתרום לך? אמרתי, מה זה למה? אנשים כבר, אתה יודע, חברים, זה מבין. אמרו, לא, אני לא יודע מה הסרט, לא יודע מה זה, אתה מספר לי בשתי מילים, למה ש... כאילו, תראה לי משהו. איפה אני אראה לך משהו? אין לי עכשיו איך לעשות. ואז בסוף שנה נותנים פה שעות ייעוץ, בבית ספר, בצילום, בעריכה, וזה וזה וזה. ואמרו שאם יש איזה יום שישאר פנוי ויהיה כמה תלמידים שמוכנים ללכת לעשות ביחד משהו, אז המורה יבוא איתם להפקה. יאללה, בוא ננסה לדבר הזה. אז אני טוב, אז אני רוצה. והיו כמה שהיו מוכנים לבוא איתי, אז המורה בא איתנו למצפה לצלם, ואז אמרתי, אז שם, בוא נעשה סצנה אחת מתוך הסרט, שהיא גם תהיה בשבילנו, זה גם היה משמעותי בשבילנו כצוות, לבנות ולראות, והשחקנים היו עד עכשיו בסרטונים ודברים, אבל לא בהפקה כזאת גדולה לחוות את זה. גם לי, גם לצוות, גם רציתי להרגיש את הצלם, וכמה אנשים שהבאתי שם שלא הכרתי אותם כל כך לפני זה קצת, וגם לאנשים ששיתפנו אותם כל הזמן לאורך הדרך במה שאנחנו עושים, אז היה להם יותר קל ככה להרגיש חלק וגם לתרום בפועל, כסף או זמן או אוכל או להגיע. אז כן, כן, אז טריילר זה בדרך כלל לקחת כמה רגעים מכמה דברים, פה לקחנו סצנה לדוגמה. שפה כתבנו תאריך, יום, מתי מתחילים לצלם, ארוחת צהריים, ארוחת ערב, במאי, עוזר במאי, ופה כל החישוב של הזמנים, מספר סצנה, שוט. עכשיו, איך אנחנו מסדרים את זה? איך אנחנו מסדרים את הסצנות, את הצילום? הרי אנחנו לא מצלמים את זה לפי איך שזה קורה, אין לנו הוליווד פה מאחורינו כרגע שתאפשר לנו לצלם כל יום שתי צילומים וללכת הביתה ולבנות את זה לפי הסדר של הסיפור. אנחנו נותנים את היום הראשון הכל בקרבה, וגם פה בחלל הזה, אז אני מצלם קודם כל בחלל הגדול, ואחר כך אני מצלם בחלל הקטן, אני לא... מתרוצץ לפי הסיפור. אז הדרך שלי לסדר את התוכנית היא להתחיל קודם כל מלונג שוט שמספר את כל הסיפור. זה משהו שמאוד עוזר לשחקנים להיכנס לתוך החוויה כשהם נכנסים למשחק מההתחלה עד הסוף, ואני לא עוצר אותם כל רגע עוד פעם לפני שזה יתחיל לקרות. לא, אני מתחיל צילום של לונג שוט של כל הסיפור. אני צריך לונג שוט בכל מקרה. ולונג שוט, תמיד אני אעשה לונג שוט על כל הסצנה. בדרך כלל. כי זה מה שתמיד אני אוכל לברוח אליו. עם הקלוז-אפים היה לי איתם איזה דיון. תמיד שיהיה לי לונג שוט, בטוח, מאסטר שוט, יציב, חזק, טוב, שגם הכניס את השחקנים, וגם עזר לי לבנות את התאורה בצורה טובה. כי רמה בורשטיין, למשל הסרטים שלה, היא קודם כל מצלמת קלוז-אפים, שזה מזכה את השחקניות שלה בפרסים גדולים, כי הן מביאות את המשחק הראשוני שלהם מול הקלוז-אפ, וזה נורא חזק, אבל להפקה זה נורא קשה, כי בונים את התאורה קודם כל לפי הקלוז-אפ, ואז צריך לצאת החוצה ללונג שוט ולבנות את כל התאורה בהתאם למה שעשינו קודם בסגור. זה נורא קשה, יותר קל לנו לבנות את התאורה של החלל בגדול, ואז כשאנחנו חותכים פנימה, לכוון את התאורה כמו שהיה בגדול, לקטן. אז זה לונג שוט, ואז אני מפרק את זה, מנסה לפרק את הצילומים לפי הדרגת החשיבות. יש כל מיני שוטים שאני כותב לעצמי שאני רוצה אותם, אבל זה אם יהיה זמן, זה לא באמת קריטי לי עכשיו. להביא עוד קצת אווירה, עוד... בסדר. אני רוצה לעבור עשיר לחדר העריכה עם הרבה הרבה אפשרויות, אבל יש דברים, אני מסדרת לי דרגת חשיבות, מה הכי קריטי? אני צריך לונג שוט, צריך קלוז-אפ שלו, קלוז-אפ שלהם, לא קלוז-אפ, מדיום קלוז-אפ, עוד איזה משהו של שניהם ביחד, יש לי את זה. אז אני מנסה לתכנן את זה לפי דרגת החשיבות ולפי המקומות שבהם אני מצלם. זאת אומרת, קודם אני מצלם בחלל הגדול, אז ההתחלה והסוף, אחר כך אני מצלם שם, וכן על זה הדרך. זה בגדול, העולם שפה, מה קורה מצד שמאל, יש לי פה את השם של השוט, את הזווית, ואם זה חצובה או כתף, ברגע שזה כתף, אז זה לא, אין לי פה, זה צילום ארוך של כל הסצנה מהמצלמה שלו, אז היה לי הכוונה תוך כדי. כן, ברור, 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 ברור. וחוץ או פנים, יום או לילה, הערות, זה אם יש זמן, זה אם אין זמן, אז לא נורא, זה תעשה רוורסור, גם איך הוא מסתכל על זה, כל מיני הערות שיש לי תוך כדי תנועה. זה מה שנקרא ברייקדאון, שאנחנו אוספים את כל הנתונים האלה, בקובץ אחד, ואותו כולם מקבלים. וזה גם, תדפיסו, אל תחסכו בדפים. תדפיסו ותפתחו את קבוצת וואטסאפ או תיקיית דרייב, ותשתפו שם את כל האנשי צוות בחומרים האלה, תביאו כמה עותקים של התסריט, כמה עותקים של הברייקדאון. עשינו תיק הפקה לכל אחד עם כל הדברים האלה. ואז, תוך כדי תנועה כשמחפשים משהו, אז ייקח זמן לפתור את זה, אבל לפחות לא בזבזנו עכשיו חצי שעה כדי לחפש,
מי יש לו מדפסת, ואיפה אפשר להיכנס, ואם יש לו אינטרנט, והוא אין לו, והוא יש... הכל פה, טק, אוקיי, בואו נדבר עכשיו, בואו נרוץ קדימה. זאת אומרת, הצד המעשי, המתוכנן מראש, הוא חיוני, פיצוצים. צוות... איך נקרא צוות? איי, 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 קודם כל, מה זה הצוות? אז התחלתם פה עם אסף, ונעבור תכף על הקובץ הזה של המקצועות הסט, של הצוות שאנחנו צריכים על הסט. מאוד משמעותי לנו לדעת, בתוכנו, וגם אחר כך לשדר את זה כלפי חוץ, שהמילה האחרונה תהיה של הבמאי. במאית. יש פה הרבה אנשים טובים, עם הרבה מחשבות, שכבמאים אנחנו נרצה וכדאי לנו גם להיות קשובים אליהם ולנסות לשאול אותם אם יש להם משהו להוסיף שיגידו, אבל הכל עובר דרכנו בסוף. המילה האחרונה היא שלנו, וזה צריך לבוא לידי ביטוי, זה אימון בהובלה, בהנהגה, בסכלים כאלה, שהם נורא נורא חיוניים, ככה להתהיה פה אנדרלמוסי ובלגן, ואני לא מישהו שיש יד מובילה ומכוונת. כמובן, איך להוביל, אז אפשר בדיקטטורה, אפשר בדמוקרטיה, אפשר באיזה משהו ביניים כזה, שכן אני אומר את המילה שלי, אבל אני כן קשור ופתוח לשמוע רעיונות והצעות שאפשר. מול השחקנים וחיונים, שאף אחד לא מדבר מבחינת מה לעשות ואתם בסדר או לא בסדר. השחקן במקום נורא נורא פגיע, אני מדבר על זה תכף, אני כבר מקדים. השחקן הוא חושף רגשות, הוא מפחד, הוא שמח, הוא כועס, הוא עצוב, צריך להיכנס לזה כל פעם. הוא לא יודע איך הוא נראה מאחורי המסך, והוא כל הזמן שומע ביקורת, מה הוא צריך לעשות יותר טוב. אין סיכוי שבעולם שאם כולם יראו עליו הערות, הוא יצליח לשחק יותר טוב. כל מי שרוצה להגיד משהו לשחקן, בבקשה חברים, מוזמן לבוא אליי, תגידו לי, באוזן, אם זה רלוונטי, אני אעביר לו הלאה. וגם כשאנחנו מעירים משהו לשחקן, לא כל דבר אנחנו צריכים להגיד מול כולם. עכשיו, שנייה, שתי צעדים, אני אגיד לו את זה באוזן. אם יש סצנה נורא נורא של רגש נורא גבוה, שהוא צריך להיות עם קצת דמעות, אז בבקשה, חברים, כל מי שכרגע לא הבנתי פה ופה בשביל לראות וליהנות, זה מעולה, אבל עכשיו אנחנו נשמח כולנו רגע להיות פה לבד, אז רק צלם וסאונדמן ואני נשארים, עוזר צלם, לא יודע, וכל השאר מוזמנים לצאת החוצה, כדי לאפשר לו להיכנס לזה. יש פה בסוף אנשים. מה זה מקצועות הסט? אז נלחץ על זה, זה לא יעזור, כי אנחנו עכשיו ב... הופה, ופה. אוקיי, אז את הסריטה אנחנו מכירים, במה אנחנו מכירים, נכון? כן, אבל יש איזשהו שלב שעצרתם בו, בעוזר צלם, משהו כזה, לא? עברתם על הכל? בעוזר צלם לדעתי עצרתם, מה שאני אמרתי. אגב, הנה הסטורי בורד, מי שאמר שלא דיברתם על זה. כן, סבבה. עוזר צלם, פה עצרתם. עוזר צלם מחליף את העדשות, ולפעמים גם אחראי על הפוקוס. ובמיוחד, אם זה ציוד כבד, אז גם לעזור לסחוב אותו, להרים שנייה את המצלמה לסטנד או לכתף, וזו עזרה שהיא חיונית. שאלת מי האנשים שהיו שם מאחורי הקלעים שהראיתי? הרבה מאוד היו עוזרי הפקה, זאת אומרת, חברים, תלמידים, שבאו ונרתמו פשוט לעזור פיזית, ככה שיכולנו בשמונה וחצי להתחיל צילום על הבוקר, כלומר שבדרך כלל לא קורה בסרט הסטודנטים, כי עד שיש חמש אנשים, עשר אנשים, עד שמזיזים את הציוד מצד אחד לצד שני של המקום, עובר חצי יום. אז פה היו הרבה מאוד ידיים של אנשים שנרתמו, ופיזית פשוט סחבו, העבירו את הדברים מצד לצד, ממקום למקום. ותוך כדי שאנחנו באמצע הצילומים, הוא מתייבש, צריך מים, אפשר כשהלכת להביא מים, מישהו הולך מביא מים, אפשר עוד שזה. כל הזמן קוראים דברים שצריך, פתאום עוד גריף, עוד פה, עוד זה. כן, אוקיי, אז זה דברים שכל הזמן צריך, וזה מאוד משמעותי, מאוד עוזר כשהם נמצאים. עכשיו, אני גם היה חשוב לי, בסיטואציות שהיה אפשר, לתת להם גם סתם לשבת לנו. כי הם עובדים כל כך קשה, עוזרים כל כך הרבה. זה מסקרן, זה מעניין, זה עולם שלא מכירים בדרך כלל איך הוא קורה, איך קורה סרט. אז ברגעים שזה לא הפריע, אמרתי, אוקיי, שרוצה אפשר לשבת להיכנס, אבל ברגעים שזה הפריע, שזה היה אמור, שזה אמרתי, בבקשה חברים, כל מי שכרגע זה, תעשה. או מי שפה פה, לא ייכנס עוד. זה עוד איזשהו משחק עדין עם האנשים שנמצאים איתך בשטח, להיעזר בהם. אז זה עוזר צלם, תאורן ראשי אנחנו מכירים, הוא זה שאחראי לשחק עם התאורה. אני בסרט הזה, במילימטר לא התייחסתי לתאורה, מבחינתי. היה את התאורן, היה עוזר תאורן, שהוא אמר, וואי, פעם ראשונה שאני בתור עוזר תאורן, באמת עוזר לתאורן לכוון ולתכנן, כי היה המון ידיים שעזרו לסחוב. והיה את הצלם, הם דיברו ביניהם על התאורה, אני לא היה לי מקום מיליגרם פנוי לזה, והם עשו עבודה טובה, מאוד. זה גם חלק אומנותי. מאוד, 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 מאוד. ואני ראיתי, אני ראה לי, אמרתי, אוקיי, סבבה. רק אחר כך יכולתי להתבונן בצורה יותר משמעותית על מה שעשו, כי הייתי גם במשבצת של מפיק, אז המגבלות החלה בסוף הן
תופסות איזשהו מקום. עוזרי התאורה ותאורנים בעיקר בקטע הפיזי בדרך כלל, לפעמים גם אם יש הרבה ידיים אז יכולים גם לתת איזשהו פן אומנותי. גפר זה מישהו שצריך שידע טכנית חשמל. לפני שבאנו לצלם בישיבה, אז ביקשתי מישהו בישיבה, חשמלאי, איש משק, שיהיה בקשר עם הצלם, עם העוזר צלם, לראות שיש אפשרות להכיל את כל העוצמות של התאורה שמביאים. קוראים שם פנסי HMI, זה פנסים שמדמים אוריון. אז צריך בשביל זה ספקי כוח חזקי שלא יתקרוס החשמל באמצע. זה משהו שנורא חשוב לבדוק, חשמל, במקום שאתם מצלמים, אם אתם מביאים ציוד שדורש הרבה חשמל. אני לא מבין בזה כלום, אבל לפחות לתת לאנשים שמבינים שידברו ביניהם, לראות שלא יהיה אחר כך תקרה שכולם פה ואין לך להתמודד איתה. Best boy, אז שוב, מישהו שעוזר לה, כל דבר יש פה מישהו שעוזר לו. גריפ, זה בעיקר הציוד הטכני, אני צריך לסחוב, להביא. בישיבה לצורך העניין, אז לקחתי כמה חברים שהתנדבו להיות כמה ימים, ואמרתי, אוקיי, בואו, פשוט עשיתי להם קורס מזורז לשמות של ציוד. מה זה כל דבר? ואז ברגע שהיינו צריכים, תביא לי זה, הוא יודע מה הוא צריך להביא, הוא כתב לעצמו, הוא זה. זאת אומרת, זה גם משהו, ואם אתם מביאים ציוד מהבית ספר או מאיזשהו מקום, שימו אותו בצורה מסודרת. תחשבו איפה אתם הולכות לשים אותו, איזה חדר, איזה מקום, לציוד. ואם הציוד כל הזמן על הסט, אתם רק רואים את הסט ורואים חצובה פה, גריף, שם, זה שם. זה מה, לא, לא נראה, לא עובר טוב בעין. כל האנשים האלה עשו את זה בהתנדבות, כמה תשמעו? לא, לא כולם בהתנדבות. מה? לא כולם בהתנדבות. נגיע לזה, אבל בסדר, זה בחלק של הכסף, של העבודה, של השיווק. אפשר לעבור לשם, בשביל שנדלג על זה אני איתכם. לא. מה שתגידו. מה זאת אומרת, אנחנו צריכות לדעת אבל גם עם זה. כן, אני לא יודע, אבל לפי רוב הקהל אנחנו מדברים. העולם של הסאונד. הקהל חושב על הכסף. מה זה? הקהל חושב על הכסף, על העולם. אז אוקיי, בסדר, בחירה שלכם. העולם של הסאונד. לא, למה אני בחירה שלכם? תראו, אני חושב שזה באמת אמיתי. האור... אם עכשיו עוברים... שנייה, שנייה. האור יוצר את הכלים. סבבה? אני מאמין בזה, אני מאמין בזה ואני ראיתי שזה עובד. זאת אומרת, ככל שהרעיון, הידע, התסריט, הטכניקה, ככל שזה יותר מפותח, איך להביא את הכסף אחר כך הופך להיות דבר הרבה יותר פשוט. זה הופך להיות הרבה יותר משהו שהוא דורש סידור ענייני, מאשר אם אני מאוד משקיע כל הזמן, בעיקר חשיבה על איך אני מביא את הכסף, והתוכן או הביטחון ואיך לעשות את זה, או התרגילים שעשיתי לפני, הם ככה. אנשים כשהם רואים משהו משמעותי, כשהם שומעים סיפור משמעותי, כשהם רואים תוצר איכותי, הם בפנים. הרבה יותר קל להביא אותם. כי זה אמיתי, זאת אומרת, לא אופן אמיתי. אז לכן בחרתי בסדר הזה. אז יש פה בעיניי משהו שהוא באמת יעזור גם בסוף בקצה, בשיווק, ובזה, כי באמת יש פה משהו אמיתי לשווק, זה לא שאנחנו עושים פה עכשיו איזה שיווק מוחצן למשהו שהוא, אנחנו לא יודעים עדיין את מי אנחנו עובדים איתנו בצל, ואיך אנחנו מגייסים אנשים שיהיו איתנו עם כל הלב. אז עורך סאונד, הוא ייקח את כל הסאונדים שיש פה בסרט ויסדר אותם, יכוון אותם, ייתן לנו אולי תוספות לכל מיני אפקטים קוליים, לצרצרים בלילה או לכל מיני דברים אחרים שאנחנו צריכים, ובסדר, טוב, אני לא אקח לו את כל הכבוד, מלחין, וכן על זה הדרך, בהפקה, בתלבושות, בציוד, אז יש לנו פה, מה זה כל הדברים שפתוחים פה? לשמור את זה? סבבה. חזרה אלינו. אז זה בעולם של הצוות, שבו יש לנו המון המון אנשים, כולם חשובים, כולם יקרים, אבל חשוב לדעת מי משמעותי מבחינת ההובלה. הלאה. שחקנים, שאלתם עליהם, אז בואו ניתן עליהם. שאני רוצה לבנות שחקנים שגם יהיו מחוברים למה שקורה פה. היכולת שלי ליצור מערכות יחסים חיוביות עם שחקנים היא קריטית מהשלב של האודישנים, גם לשלב של המשחק. במיוחד, אני חשוב לי כשאני עובד עם דברים כאלה, שיש לשחקן גם יכולת של אלתור, כי תמיד נידרש, למרות כל ההכנות המשובחות שעשינו לתסריט, לאיזשהו שלב של אלתור בתוך הסרט, של איזה תנועה, של איזה מילה, של איזה משהו שלא חשבנו עליו, ובתוך כדי תנועה הוא התרחש, ואם אני לקחתי מישהו שהוא יודע מאוד מאוד טוב דרמה וכל השיטות משחק, רק את זה, בלי גם יכולת אלתור ומיומנות של לחוות את הרגע, יהיה לי מאוד קשה לפתור איתו ולהביא איתו רגע אמיתי בתוך הצילום. השחקנים שפה היו איתנו, רובם, היו חבורה של אימפרוביזציה, של אלתור, של משחק, שלמדנו ביחד,
פתחנו ביחד גם בהופעות פלי וגם במשחקי אימפרוביזציה, ואז גם בכתיבה, ויש גם, שמעתי אחר כך גם, זה ממש נחמד לשמוע שיש עוד אנשים שחיים ככה, שיש תסריטאים בסרטי קולנוע וכאלה שהם כותבים את התסריט, הם כותבים אותו לפי שחקנים מסוימים, שהם רוצים שישחקו להם בסרט. זה נותן המון ביטחון לשחקן, שהוא יודע שרוצים אותו, וזה נותן גם לתסריטאי יכולת יותר לכוון את הדמות, יש לו בראש מישהו ספציפי. בדרך כלל זה לא ככה, אנחנו עובדים את התסריט, ואחר כך אנחנו עושים אודישנים, ואז אנחנו מצמתים אלינו אנשים. אני, כשכתבתי את הסרט, היה לי בראש את הדמות של האבא, גולן אזולאי, שפגשתי פעם באיזה מנחה, ודיברנו אחר כך, הוא אמר, אתה עושה סרטים, קולנוע, אתה לא תחיים, אולי מגניב, קח אותי לסרטים שלך, בסוף לא הסתדר לו, אבל היה לי בראש אותו, אוקיי, תוך העניין, גם כשאין לי מישהו, אבל בסוף זה לא היה הוא. אז המקום הזה של לגשש מראש, קודם כל, על אנשים שיש לי בראש שאני מכיר, לתרגל במשך השנים עם התרגילים שלכם, עם אנשים או חקנים, חקניות שקרובות אליכם, שקשורים לזה, שאפשר לעבוד איתם, זה משהו שבונה, שוב, איזשהו מערך היכרות מוקדם, שעוזר מאוד אחר כך לא ליפול לחלל פנוי. עם זה, כן, עם זה, את היכולת לגייס אנשים לא מוכרים, זה גם דבר שאנחנו צריכים אותם. הנציג הקרן הוא מישהו שהיה מורה שלנו לדרמה, למשחק. קודם כל פרקתי לכם, גם את זה נשתה לכם אחת הפרקות הזאת השם בערב, יש ארגון שנקרא שחקנים למען שחקנים, שלש, אתם יכולים, גם תרגילים שאתם עושים, להיכנס לאתר שלהם, לדפדף שם על שחקנים, לראות מי נראה לכם מעניין, וגם אם אתם בוחרים מראש, גם אם לא, אתם יכולים לשלוח להם תסריט, הם מציעים אותו לשחקנים שבטווח גילאים הזה, ואתם מקבלים אליכם לדרייב צילומים של שחקנים שעומדים מול מצלמה ומקריינים את הטקסט הזה. איזה סרט? אני אשלח לכם את זה. השירות הזה של האודישנים הם עושים כאילו לעזרתנו, אחר כך אם אני רוצה את השחקן אני משלם. אבל זה משהו שלי עזר הרבה פעמים גם בכתיבה, שאני פתאום מקבל כמה שחקנים ששיחקו משהו שכתבתי, לחשוב על כל מיני כיוונים, כל מיני דיוקים, וגם אחר כך לעבוד אולי עם מישהו מהם. היכולת הזאת לפנות לאזורים מוכרים ולאזורים לא מוכרים היא זמינה. גם יש פה שחקנים של הבית ספר, יש פה כל מיני מאגרים, ויש הרבה אנשים שגמרו משחק שהם לא מוכרים, שהם רוצים לשחק. הם רוצים שיתחילו להכיר אותם. אני לא חושב, במיוחד אחרי ההפקות האחרונות שעשינו, שכדאי תמיד לבנות על זה, אני כן חושב שכדאי להשקיע גם בשחקנים כסף, וההפקות האחרונות שעשינו, ראיתי שזה היה משמעותי, יש מאוד משמעות ככל שלוקחים שחקן יותר מנוסה, יש גם לזה צד, יש צד לשחקנים לא מנוסים, שמביאים את האותנטיות, צד לשחקנים מנוסים, זה משתנה. בעולם של האודישנים, כשאנחנו עושים אודישן לשחקן, אז מה שאנחנו עשינו, קודם כל שמתי מצלמה, תמיד תשימו מצלמה, זה משמעותי מאוד, לא משנה מה יהיה. תוכלו אחר כך לשלב את זה בהרצאות שלכם, אבל גם מבחינת היכולת אחר כך ללכת עם האודישן, להתייעץ עם מישהו, גם אם עשיתם אודישן פנים לפנים, שימו מצלמה בצד. אז עשינו, אני נותן אותה את הסצנה, הוא עושה אותה בעל פה מולי, אני כאילו מקריין את הצד השני, פשוט אני רואה את הדיבור, את זה, את הפות השם, יש לו דף דמות לפני זה שהוא עובר עליו, מספר לו מי הדמות, מה החיים שלו, מה הוא עשה עד היום, מקום עכשיו, את הסצנה בישיבה, יושב ומדבר אליי את הסצנה, ואני רוצה קלוזאפים של מבטים, בלי דיבור, תעביר לי רגש במבט, הרי בקולנוע זה לא תיאטרון, אני לא רוצה אותו מתפרע על הבמה, צריך מאוד רגעים מאוד מאוד עדינים, אז אני רוצה לראות שאני צריך לקבל ממנו רגש של כעס, של פחד, של אהבה, רק במבט, משאיר אותו מצלמה ורוצה לראות את זה קורה. אתן לכם תכף לראות את זה, והטקסט, ככל שאני יכול ליצור קשר עם השחקן, גם בסרטון של התוכחה של ביקורת, תודה השם, הדיון יבואו ונראה גם אותו ונדבר עליו, אז שם זה שחקן שלא למדתי איתו משחק, בצורך העניין, אבל הוא מישהו שכשישבתי איתו, אחרי האודישן, אחרי שאחד מושב הולכים איתו, אז הבנייה של הטקסט, עשינו אותה ביחד, זאת אומרת, יש לי את הטקסט שכתבתי, אבל אני מגיע ויושב איתו, ורוצה לשמוע איך זה בפה שלו. אני רואה שיש מילה שנתקעת לו, שהוא לא זוכר כל פעם. זה לא סתם, הוא לא הבין מה עומד מאחוריה, הוא לא מזדהה עם זה, אז בוא נדבר על זה. או איך אתה אומר את זה, בוא תגיד את זה במילים שלך. יש מילים שהן קריטיות לי, יש מילים שלא. מילה שלא קריטית לי, ומאוד משמעותי לי לקבל את הגוון שלו, כי אחרת אני יכול לראות שכל הטקסטים של כל השחקנים ישמעו אותו דבר. כי את כולם אני כתבתי, ואני כותב אותו כמו שאני מדבר. צריך להיכנס לראש של כל אחד ולראות איך הוא מביא את זה. לדעתי אנחנו אחרי זה נצטרך לעצור, אבל בואו נראה שנייה. 3, 2, 1, נשימה עמוקה חברים, הנה זה קורה.
ביטול תורה. נכנסתי הביתה, וראיתי את אשתי בזה, ואמרתי לה, תשמעי, אמא, סתם שדי שאני הולך לשחק בסרט אחרי סוכות. שלום, מצלמה. עכשיו מעמידים אותי בפריים. זה מאחורי הקלעים, אני צריך אותך איתנו. כן, אז היא אמרה, אז, את מי אתה משחק? אז אמרתי לה, אתה רשע כאילו, אתה אל תדע, אז היא עשתה, כמה צפוי. לחוץ, הנציג עוד דקה מגיע ואני חייב, חייב, חייב שהוא יבוא איתי עכשיו את המתחילה שנייה. הנציג של הטרן עוד דקה מגיע. חיים מדויד, קרציות. מסמן לי בעיניי את הביטול תורה. תקחו לי כל מיני יהודה. לא נתנו לי איתו סוגיה אחת ברצף. אפשר להתחיל? סמרץ? סמרץ. מה יסוד הרבן של ידיעת אטפת? איתן, מתחילה שנייה. איתן הוא אחד שאני, שיהודה מאוד מעריך. אנחנו לא חברותא? ולא סתם אבא שלי, הרב חושן, שם אותי להיות חברותא שלו, כי הוא יודע שהוא יתפוס אותי ושהוא יהיה חזק ו... חפש חברותא חדשה. מתן השחקן מאוד מאוד טוב, מאוד מצועי, גם אני למדתי ממנו דברים במהלך הסרט. איך באמת לנהל על הדמות עצמה? כאילו כשהוא עכשיו, כשאתה מדבר איתו סרט, הוא בדמות. לא חיוך אבל רגע, שאני אעשה אותו, הכל טוב. ממש מגניב שכל דמות שמשחקת בסרט הזה, יש לה סיפור חיים שלם שעומדת מאחוריה, שהקהל לא רואה, הקהל רואה רק את ה-35 דקות האלה, אבל זה מתבטא בעיניים, בטונים של הדיבור. היה לנו לפני הסרט, עשינו מעגל היכר הדמויות, שבעצם כל אחד... אני רוצה להגיד שגם זה היה ממש מוקדם בבוקר. בשבילך אני עושה את כל זה. אחד מהדברים שלימדו אותנו שם, לכל שחקן יש לו סוג של נשימה. כמו ששאלתי שם, הייתי בשוק מכל הפרטים שכל אחד הכניס, זה כאילו וואו, זה ממש ליצור בן אדם שלם, זה ליצור דמות שלמה. שומע את הדמויות האחרות איך שהן נשמעות. אני דיברתי אחרון, וכאילו... הדמות שלי היא הכי, הכי אנרגטית ומדברת, אז אלה זה עושה, כן, עכשיו אנחנו רוצים לשמוע מחיים, כאילו, שזה ממש מצחיק שישב פה בשקט עד עכשיו, כי זה לא מתאים לו. איך אתה נשמת? הדילמה הכי חזקה שלי בין חיים ודוד, שהם חברים מאוד טובים, לבין התורה כביכול, שזה שאול. שמעתם? אני לומד. הנה זה קורה. עוד לא סיימתי. כן, כן, זה האודישן. שמתי מצלמה בצד, ואחר כך הבאתי אותה למורה לפה, למורה לפה. זה אתה? כן, אני, כן. אורי גרודר שהיה המורה שלנו. זה ממש הכבוד שמצאת עליו. יעצתי איתו, את מי לקחת? היה לנו עוד כמה אודישנים, זה חלק. מה? בשביל האשליה לעמוד על הבמה בסילום. זה השתנה אחר כך. מה הקשר כבוד אבא? באמת רציתי ללמוד, הסיום רק דרבן אותי. תראה, אתה עבר את המשבר? תסתכל את הקולנוע? קבלת על התחרות. תשמח בי, אבא. אוקיי, זה טקסט שהשתנה, הוא לא היה בסוף הסרט. אוקיי, אחר כך זה בישיבה. מה חשבת, יהודה? לא, לא, זה בישיבה, אני מקריין מולו. זה ממש הכבוד שמוציא את האדם מן העולם. בשביל אשליה לעמוד על הבמה בסיום. מה קשר כבוד, אבא? אני באמת רציתי ללמוד, הסיום רק דרבן אותי. אוקיי, נשלח לכם את זה גם, תוכלו לראות במחד. ופה, הקלוזאפים של הרגש. אמרתי לה, אני רוצה שתביע רגש של, כל פעם רגש אחר, ובלי דיבור, בלי לקווץ את המצח, בלי לזוז, כנס לזה בלב, ותן לי להרגיש אותך דרך העיניים, ואנחנו משחררים את המקרן פה. אתה אחר כך את מתניה גם. או, לעמוד. לא, כן. צר לי, יש לי פה את מיכל על העורף. ודאי, ודאי. ודאי, תיכנסו, מי שלא בקבוצה, תיכנסו.